בייצוג בתפקידים בכירים בשירות המדינה. במקום הזה תוך חצי שנה הידרדרנו לתחתית של התחתית של הדירוג העולמי. האם הנתון הזה באמת משמעותי, והאם יש קשר לקואליציה הנוכחית? הייתי מועמדת לתפקידים רבים ולא עברתי ולא הצלחתי, אף פעם לא תרצתי את זה בזה שאני אישה או לא אישה, וגם לא ביקשתי אף פעם שיבחרו בי בגלל שאני אישה. אנחנו, אני חושב שמדברים באוויר, כי אנחנו אפילו לא יודעים הנתונים האלה של ה-OCD, איך הם עשויים ולמה הם מתייחסים, בכלל הם מתייחסים לשנה הזאת, או שזה דוח שעוסק בשנה הקודמת, וכמובן לא סמוך על יאיר לפיד בעניין הזה שכל דבר רע בעיניו זה בגלל הממשלה הנוכחית. אבל אני אתייחס לזה מזווית אחרת. השיח שלנו על מגדר ושוויון הוא כל כך חד צדדי, שהוא בכלל לא רואה את השאלה בשני כיוונים. אני ישבתי מול עיתונאית מעיתון הארץ, שאמרתי לה, בפודקאסט של הארץ, אמרתי לה, את יודעת שבישראל גברים מתאבדים פי ארבע מנשים? אמרה לי, אוי באמת, תכף נתחיל לרחם עליכם. זה, לשם אנחנו הגענו. זאת אומרת, העובדה שבהמון מישורים יש אפליה נגד גברים, אנחנו לא מסתכלים עליה. שנית, הנתונים על אפליה נגד נשים, חלקם הם פשוט מופרכים. חלקם הם פשוט רמאות, אני התווכחתי עם זהבה גלאון, היא דיברה בזלזול בטוויטר על דבר שאין לה מושג ירוק פה. מדברים פה על פער השכר המגדרי, כאילו גבר ואישה על אותה עבודה, אישה מקבלת פחות. הדבר הזה הוא שטויות. הפער שיש בין המגדרים בשכר הוא תעלול סטטיסטי. אבל גדי, יש אנחנו דברים, בלי זמנים, בבקשה. יש כן. דברים שפשוט לא צריך בשבילם מספרים או נתונים, וזה מספיק להסתכל. מה שקרה בישראל מאז שהממשלה האחרונה עלתה, מספר השרות שיש לנו המגוחך, מספר חברות הכנסת בקואליציה, והגרוע מכל, מספר המנכ"ליות במשרדים ממשלתיים שירד לאחת, אחת, גדי, מתוך כמה? 29, 30, לא יודעת. תקשיב, זה מטורף. ופה אני רוצה להגיד לך משהו. הדוחות האלה של ה-OECD והמדדים וכל הדברים האלה, זה מראה. זה שמים לנו מראה מול הפרצוף, ואנחנו צריכים להסתכל בחינוך, ברווחה, איך אנחנו... אנחנו מסתכלים על הנתונים שלנו בנשים, ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו באמת כמדינה, קודם כל, האם זה מעניין אותנו? האם זה משנה לנו? חשוב לנו? לא חשוב לנו? זה אכפת לנו? זה לא אכפת לנו? אני חושבת שלממשלה הזאת, לא רק שזה לא אכפת, לא רק שזה לא מדד שבו היא מודדת את ההצלחה, שזה לא אומרת לעצמה, אני מצליחה יותר או מצליחה פחות, לפי כמות אנשים שיש לי בממשלה או בכנסת וכו'. מה מרגיז מה שאת אומרת? רגע, אחד, היא לא מודדת את עצמה ככה. שתיים, יש מפלגות גדולות ומשמעותיות, כל השותפות הקואליציונית של הליכוד, שבגדול זה אצלם הפוך. זאת אומרת, אנחנו לא רוצים נשים. אנחנו לא רוצים נשים לידינו, אנחנו לא רוצים נשים ליד השולחן. נשים המקום שהם אומרים את זה במפורש. אנחנו לא רוצים אותם בצבא, אנחנו לא רוצים אותם בממשלה. אנחנו לא מוכנים לתת להם לרוץ אצלנו במפלגות. על מפלגות חרדיות? ש"ס ויהדות התורה. לא, הנה אמרתי, ש"ס, יהדות התורה, וגם הציונות הדתית. אז הנה, בואי אני אתן לך דוגמה מובהקת. כן. הציונות הדתית, בצלאל כן. סמוטריץ', מכירה כן, את האיש? מכירה. בצלאל סמוטריץ' אמר, תשמעו, הנשים הכי מדוכאות בישראל, by far, זה נשות הבדואים, חלקם אין להם בכלל תעודות זהות. אין להם שום מעמד. יש בעיה מאוד קשה במדבר. בצלאל סמוטריץ', מהמפלגה החשוכה, הלך לדבר עם הפמיניסטיות מהשמאל. אמר, בואו נעשה משהו כדי להפסיק את הפוליגמיה אצל הבדואים. אמרו, לא, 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 אם זה אנחנו לא מסכים. למה נחצות לנשות, עלה תאנה של שר, אגב, שר אוצר, שחושב שמקומן של נשים הוא בבית. בוא, ההתבטויות... הוא היה באופוזיציה, על מה את מדברת? מה זאת אומרת? זה לא היה הרגע. זה היה מזמן, זה היה לפני הממשלה הקודמת. אז אני שואל אותך, על מה את מדברת? אבל את רוצה לנדות את בצלאל סמוטריץ' כשרוצים לעזור לנשות הבדואים? אני אגיד לך מה הפמיניזם הישראלי. ארגוני הנשים הישראלים זה חוצפה שלא תאומן. הם יוצאים בקמפיינים על דמוניזציה של גברים ליד הסינמטק בתל אביב, נגד אלימות נגד נשים. מה הם עשו באום אל פחם? מה הם עשו כשנשים נרצחות במגזר הערבי? לא, כי בערבים לא נוגעים. אז מרב מיכאלי עושה קמפיין סגולים. היחידות שמדברות, או היחידים שמדברים היום על מה שקורה במגזר הערבי ואיך נשים נרצחות, זה ארגוני הנשים והאופוזיציה. זה מגוחך מה שאתה אומר. זה לא מעניין את הממשלה הזאת. אני אומר לך, איפה הממשלה הקודמת הייתה? איפה הייתה הממשלה הקודמת בזכויות באמת? מה עשו לטובת הנשים הבדואיות? תגידי לי מה. אין לי את הדוח למה שהם עשו לגבי הנשים הבדואיות. אני פשוט יודעת דבר אחד. לא עשו כלום. כשיש שרים בממשלה הזאת שאומרים בצורה מפורשת שמקומה של האישה הוא במטבח ובהולדת ילדים, שמדברים על כך... בסדר, אני לא אחראי על קואליציות. אני לא אחראי על קואליציות. אבל זה השותפים שלכם, ואז אני עוד פעם רוצה להגיד, כי אתם מחרימים אותנו. בוא לא נהפוך את הכל הלאומתי. בוא נגיד משהו שאני מקווה ששנינו יכולים להסכים עליו. אוקיי? בוא נראה. בוא נבדוק אם אנחנו יכולים להסכים על הדבר הבא. אני חושבת שיש תיאום מושלם
בין הצלחה של מדינה, סגסוג של מדינה, כלכלה מסגשגת, נכון. של מדינה וכולי, גם לערכים ליברליים בכלל, וגם ספציפית לכמה נשים מצליחות במדינה הזאת, כמה, נכון. הן מרוויחות כמו הגברים, כמה הן מנהלות, נכון, כמו הגברים, אנחנו רואים את זה בסקנדינביות וכולי. פה הייתה, עד פה כאן זאת בסדר? הייתה, זה היה, תשמעי, הייתה פמיניסטית במאה ה-19 בשם שרלוט פרקינס גילמן, שאמרה שזאת הבעיה. הבעיה היא הבעיה היא שנשים נמצאות בבית ולכן לא מתחרות בשוק ולא מתמקצעות, וחצי כוח עבודה, יפה. הוא לא ממומש. אמרו את הדבר הזה. עכשיו שאלת אותי, אני לגמרי בעד זה. אני שואל, יופי. אותך, למה לא מדברים על זה שגברים מתאבדים פי 4 מנשים? למה לא מדברים על זה שגברים נרצחים פי 8 מנשים? למה זה לא אישו? למה זה לא מעניין אף אחד? זה פשוט מדהים שאתה אומר את זה. אנשים עוד בבית יכולים לחשוב באמת שיש בעיה בישראל שפי 4 גברים מתאבדים מנשים. צריך להתעסק עם בעיית ההתאבדויות. בסדר, אני לא יודעת, אין לי מושג. פתאום, אז אני לא מכירה את הנתון הזה, גדי. אני לא מכירה, אני רק יודעת דבר אחד. גברים נרצחים על ידי גברים, ונשים נרצחות על ידי גברים. נשים אינן רוצחות גברים, אוקיי? אין דבר כזה. קודם כל, יש גם כאלה. זה פשוט, זה עלול לבלבל אנשים לחשוב שיש בעיה כזאת, שנשים רוצחות גברים. סליחה, לא, אנחנו לא נסיים את התוכנית עכשיו. לא, לא, לא. הבעיה היא שגברים רוצחים נשים. זאת הבעיה. פולי. נשים אינן רוצחות גברים, אתה רוצה להביא לי נתון שסותר את זה? א', יש מקרים כאלה, ואני אביא אותם. יש מקרים מעטים. בסדר, אני אביא אותם, אבל תגידי, את לא מתביישת. נשים נאנסות, נשים מותקפות, נשים נרצחות, מספיק להוות את זה, גם מה כל כך מסובך להסכים עם זה? זה בכלל העניין של ימין ושמאל. איך זה הופך להיות משהו שהוא אישו ביני לבינך? תקשיבי לי רגע. אפשר להגן על נשים, הן חלשות יותר מבחינה פיזית, הן נרצחות, והן נאנסות והן מותקפות, ואני רואה את זה כל הזמן. אם את תצעקי ואני לא אדבר, אז לא יהיה דיון. אז לא יהיה דיון, אבל איך אפשר להתווכח עם זה, גדי? אתה אדם שפוי, ליברל. כשתסיימי, תקראי לי. חילוני, אתה אמור להסתכל על זה ולראות מה שאני רואה. יש בעיה של נשים שהיא לא בעיה של גברים. אנחנו חלשות יותר כמעט בכל המגזרים. בחלקם יותר ובחלקם פחות, בטח במגזר הבדואי ובמגזר הערבי, אבל גם במגזר החרדי וגם אצל החילונים. אז אפשר לענות אפשר לך? אפשר להגן עלינו? אז אפשר לענות לך? במקום להמציא סטטיסטיקות או מספרים מטורפים? אני, תשמעי, זה לא רק עלוב, זה מקומם ברמות אחרות. פיצצת אותי, מה אני אעשה? אני לא מבין איך את לא מתביישת. תגידי, אם אני אגיד לך, תשמעי, רצח במגזר הערבי, אבל זה ערבים, רוצחים ערבים, אז למי אכפת? למה זה לא עניין? את אומרת לי, נשים נרצחות, גברים נרצחים פי שמונה. אז תטפלו ברצח באופן כללי. גברים נרצחים פי שמונה, למה אנחנו עיוורים לזה? למה אנחנו עיוורים לזה? למה מעניין אותנו רק צד אחד של המשוואה? כולם נגד אלימות נגד נשים. אני לא מכיר בן אדם אחד שהוא בעד אלימות נגד נשים. למה זה שגברים הם גם קורבנות של משהו, לא מעניין למה אף אחד. כשעולה למה זה לא מעניין אף אחד שגברים במשפטי גירושים אין להם שום טוב, סיכוי? אני, למה זה לא מעניין אף אחד? גדי, לא, אל תשלפי לי את הקורבנות שלך. אני יודעת שאנשים שצופים בנו בבית יודעים שכל המספרים האלה שאתה שולף, שגם אני לא מבינה למה אתה שולף אותם, כאילו יש איזושהי בעיה של גברים שנרצחים או שאין להם זכויות וכל זה, זה מגוחך, זה למה? מגוחך. הם פחות מתים, להילחם. אדם שלהם נחשב פחות? לא. אני לא מבין לא את זה. לא נרצחים כי הם גברים. אתה אמורה להיות בעלת הרוח. כי הם לא נרצחים כי הם גברים. אז איך זה קורה שפי שמונה במקרה? כן, במקרה? כן, כן, כי אתם אלימים יותר, כן, כי גברים הם אלימים יותר. אז מגיע להם. הם רוצחים גברים יותר, הם רוצחים נשים יותר. אז גם מה זה משנה שערבים רוצחים ערבים? תביא את הסטטיסטיקה. זה לא יהודים רוצחים ערבים, זה ערבים רוצחים ערבים. אז זה הבעיה שלהם. תביא סטטיסטיקה. כמה נשים רוצחות? בוא נעשה, כמה נשים רוצחות מול כמה גברים רוצחים? תגידי לי, זה קבוצת כדורגל? זה מי מנצח את מי? זה ויכוח לא מעניין, כי הוא כל כך מופרך מה שאתה אומר. באמת, זה כל כך מופרך מה שאתה אומר. לא, זה כל כך מופרך מה שאת אומרת. אני מבינה מזה דבר אחד. אני מבינה מזה דבר אחד, שבמאבק של נשים, המאבק המוצדק של נשים, שהמדינה תעזור להן, בסדר? להגן על עצמן. היא לא עוזרת עליהן. היא לא עוזרת עליהן. ותחוקק מדינות. כן, היא לא. אין שורה ארוכה. האזיק האלקטרוני, למשל, הסיפור של האזיק האלקטרוני של איתמר בן גביר, בסדר? בא השר לביטחון לאומי, כל מה שהוא היה צריך לעשות זה לוודא שגברים לא רוצחים את נשותיהם אחרי שהם כבר אימו עליהם, אחרי שכבר הרחיקו אותם מהם. זה לא כל כך מסובך. כל מה שצריך זה לשים עליהם על זיק אלקטרוני, כדי ש... וראינו, איך זה יעזור? סטטיסטית, איך כמות זה יעזור? אנשים, רגע, כמות נשים אנשים, כמות הנשים טוב, שנרצחות אחרי שידענו שהן עומדות להירצח, אבל צריך להמשיך את זה. אפשר אבל צריך להמשיך בזה. את זה, כי האמוציונליות פה לזה. גוברת על הטיעונים. אף אחד לא רואה, אף אחד. אתה אמור להסכים איתי, גדי. אף אחד לא רוצה. זה אמור להטריד אותך. אני לא יכול לגמור משפט פה. יש לך גם נשים במשפחה. אבל הדורסנות הזאת היא בלתי נסבלת. בסדר, אני דורסנית. היא בלתי נסבלת. אנחנו נשים דורסניות.
דורסניות. נכון, זאת הבעיה. שאנשים הן דורסניות. אוקיי, אז עכשיו התמקמת לך. אנשים הן אלימות, אגרסיביות, והן רוצחות גברים. אז עכשיו אנחנו רק בדמגוגיה, כי את אישה ולי צריך לסתום את הפה. אז לא צריך לסתום לי את הפה. לא צריך, כן, תודה רבה שאת שותקת. אז אני אומר לך שמדינת ישראל והחברה הישראלית וכל שלטי החוצות תמיד מדברים על מצוקות של נשים. אני אומר לך שגברים מתאבדים פי ארבע, זה אפילו לא מעניין אותך. זה לא נראה לך בעיה. כי זה לא, למה? כי בעיה שהיא לא, נגיד שזה לא מגדרי. אז זה לא מעניין? אז בואי, קודם כל הנתונים ששלפתי לך, אני אחראי עליהם ואנחנו נדבר עליהם. אבל עכשיו אנחנו מוכרחים לסיים את התוכנית. את יודע, בשורה התחתונה, גדי, ירדנו בלא יודעת כמה, 23 מקומות בדירוג, כי המצב פה של נשים הוא לא, כמו שאתה אומר, הוא לא מצב טוב. הוא לא מצב טוב, ואני רוצה, אני מבקשת ממך, שנלך הביתה ותחשוב על מה שדיברנו פה עכשיו, כי זה לא יכול להיות שעל הדבר הזה אנחנו לא יכולים להסכים, זה ממש דבר בסיסי. מה זה הדבר הזה? הדבר הזה שצריך למנוע אלימות נגד נשים, לא הסכמנו? בין היתר. הסכמנו, על זה הסכמנו לגמרי, אבל לא הסכמנו על זה, שצריך להתעניין גם במצוקות של גברים, כי יש דבר כזה. אז נסיים בנקודה הזאת. תודה רבה לכם שהייתם.